אני ילדת שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אתם יכולים להימנע מ... בוא נקרא לזה טעויות של חברות הגז שמספקות את המכלים הביתיים של 12 קילוגרם. את הבדיקה שאנחנו הולכים לעשות חשוב מאוד לעשות על מכל שהוא מלא, שסופק זה עתה. הדרך הטובה ביותר זה לקחת את המכל מהידיים של המחלק ברגע שהוא מגיע ולשקול אותו. אם לא ניתן לעשות את זה, אז אנחנו יכולים לעשות את זה גם אחרי שהוא חובר לסעפת של הגז. אנחנו פשוט צריכים לדעת איזה מהם הוא המכל המלא. איך אנחנו יודעים? במצב תקני של עבודה רגילה, אחד המכלים פתוח ואחד המכלים סגור. איך אנחנו יודעים מי פתוח מסגור? אנחנו מנסים קצת לסובב את הברז, אז אנחנו רואים שזה תקוע, וזה אנחנו רואים הולך חופשי. זאת אומרת, זה המכל הפתוח, זה המכל הסגור המלא. כדי שאנחנו נוכל לשקול אותו, אנחנו צריכים להוציא אותו, ואנחנו חייבים לסגור את שני הברזים של שני המכלים, כי אחרת תהיה לנו בריחה של גז במערכת. אז אנחנו סוגרים את המכל הזה, אוקיי? וכמובן שזה היה סגור מלכתחילה, ומה שנשאר לנו עכשיו זה לנתק את המכל הזה מהצנרת של הגז. איך אנחנו עושים את זה? על ידי הפרפר הזה, שאנחנו צריכים פשוט לפתוח אותו ולהוציא את המכל. דבר מאוד חשוב, הפרפר הזה הוא בהברגה שמאלית. זאת אומרת, אם בדרך כלל אנחנו מסובבים ימינה כדי לסגור, אז בהברגה שמאלית, אם אנחנו נסובב ימינה אנחנו נפתח, ואם נסובב שמאלה אנחנו נסגור. ומאחר ואנחנו רוצים לפתוח את הפרפר הזה, אז אנחנו נסובב אותו ימינה. כמובן ימינה מהכיוון ההסתכלות מפה. אז אנחנו נסובב אותו ימינה. היה פה איזה פיפס קטן של בריחת גז שהיה פה בצנרת. פתחנו אותו, בעדינות אנחנו מזיזים את המכל אחורה. מקפידים שהגומיה נשארת במקום ומוציאים את המכל למקום של הנוח לשקול אותו. כדי שנדע מה המשקל שצריך להיות של כל המכל הזה, אנחנו צריכים לדעת מה המשקל טרה, זאת אומרת מה המשקל האריזה, הברזל עצמו של המכל. המשקל הזה כתוב פה, אוקיי? ה-150, זה אומר שהמשקל שלו הוא 15 קילוגרם בדיוק. המשקל של הגז צריך להיות 12 קילוגרם, זאת אומרת בסך הכל כל המכל הזה כשהוא מלא צריך לשקול 27 קילוגרם לפחות, כדי שהוא יחשב משקל תקין של מכל שסופק. איך אנחנו נבדוק את זה? יש לנו פה את המשקל, משקל אלקטרוני, מדויק מאוד יחסית, שאנחנו הולכים להשתמש בו. כדי שיהיה לנו נוח, אנחנו פשוט תלינו אותו פה על איזשהו חבל שיהיה לנו, שלא נצטרך לסחוב אותו בידיים, נדליק אותו, וניתן לו רגע להגיע לאפס, ונתלה עליו את המכל. אנחנו רואים שהמשקל, אם אני לרגע מיישר אותו, המשקל עומד על 26.65 קילוגרם, והנקודה פה ברגע שהיא לא מהבהבת זה אומר שהמשקל התקבע. זאת אומרת, המכל הזה שוקל 26, כמעט נקודה 7, חסר בערך 350 גרם למשקל התקין של המכל. חשוב לציין שהמשקל שאנחנו מודדים בעזרתו הוא משקל יחסית מדויק, אוקיי? זה משקל שהטעות שלו היא בסביבות הפרומיל, זאת אומרת על כל קילוגרם יש לו בערך 10 גרם טעות, שזה משהו פנטסטי. אגב, אם תרצו לקנות כזה משקל לעצמכם, אתם מוזמנים להיכנס לקישור שיש מתחת לסרטון ולקנות דרך הקישור הזה. המשקל שאנחנו רואים פה של 350 גרם פחות ממה שאמור להיות, זה על גבול הסביר. אם אתם רואים חצי קילו פחות או קילו, וגם נתקלתי מקרים של שני קילו פחות, להערכתי זה משהו שאתם צריכים לידע את חברת הגז שלכם, כי אתם מקבלים פחות ממה שאתם משלמים עליו. אז רק לידיעתכם. אני ילדת שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אתם יכולים להימנע מטעויות של חברת הגז באספקת המכלים הביתיים שלכם הביתה. ייכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, הצעות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים.